זו הייתה הובלה מהרגע הראשון של התחרות ועד הגמר המאוד מאוד מותח. אני הייתי שם, בכלל לא תכננתי להיות שם, וזה לשמחתי הרבה נסחפתי לתוך העניין הזה ואני לא מצטער לרגע. היה שם משהו מחשמל באוויר, וההישג הזה הוא לא מקרי בכלל, אין בו שמץ של מקריות. הוא תוצאה של עבודה מאוד מאוד קשה, של תכנון וחשיבה וארגון ועבודת צוות והמון המון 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 רצון טוב, כי החבר'ה האלה ניצחו נבחרות מנוסות מהם בהרבה, כאלה שהגיעו לאליפויות עולם לא פעם ולא פעמיים, וזה הישג מדהים. אנחנו מאוד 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 גאים בכם, אתם ראויים לכל מילה טובה, וזכיתם בזה באמת בזכות גדולה ולכבוד לנו שאתם חלק מאיתנו. והשלב הבא זה שהחבורה המדהימה הזאת נוסעת לייצג אותנו ואת המדינה באליפות העולם שתתקיים בחודש הבא בסנט לואיס. אנחנו עכשיו עובדים חזק כדי שהדבר הזה יקרה בצורה הטובה ביותר שיכולה להיות. ומשפט אחרון שאני אגיד זה שהקפטן היקר של הנבחרת רפאל, שמגיע לו, בנוסף לתואר הקבוצתי, הוא אחד משני התלמידים היחידים בארץ ששותפים לפרויקט, ויש רבים מאוד כאלה, שזכה בהצטיינות של דיקן התוכנית, הצטיינות שניתנת לשני אנשים בלבד, וזה על סגולות אישיות ומחויבות אישית ותכונות אישיות שהן הרבה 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 מעל ומעבר, לא לסטנדרט, אלא לסטנדרט הגבוה ביותר שיש. אז אני כמוך ראוי להגיד כמה דברים. תודה רבה לכולם, אנחנו שמחים שבאתם לחגוג איתנו. באמת אמרו כבר את הכל, למה ניצחנו, איך ניצחנו. אני רוצה רק להגיד תודה לכל החברים, לבית ספר, לנאווה, לנתי, לכל התמיכה, לכל המחנכות שעזרו, וזהו, תודה רבה לכולם. איפה נאווה? נאווה! נאווה! בואי בואי, לא, סליחה. אדם צריך לדבר, טוב. טוב, זו קבוצה מנצחת לא בגלל ניצחון של הרובוט, אלא בגלל המון עבודה קשה והתמדה ורצינות, והם התחילו את העבודה הזאת בדיוק אחרי התחרות של השנה שעברה, ותודה לכל המורים והרכזים והמחנכים שעזרו ותמכו ובטח עוד יתמכו, כי אנחנו גם נוסעים לחוץ לארץ. אז תודה רבה.